ישעיהו הנביא אומר בפרק נ"ז, הצדיק עבד ואין איש שמה לב, ואנשי חסד נאספים ואין מבין, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. כתוב פה שצריך לשים לב, כשאדם צדיק נאבד ואנשי חסד, העובדיה היה מבחינת צדיק ואיש חסד, ומפני הרעה נאסף הצדיק. אנחנו צריכים לראות שיש לנו איתותים לא פשוטים מהקדוש ברוך הוא. ביום כיפור היה חום לא רגיל, חום כבד. חום כבד בגימטריה, חום בגימטריה דן, וכבד בגימטריה הוויה. כאילו הקדוש ברוך הוא דן. קיבלנו עוד תזכורת בסוכות, גשם. גשם בסוכות. סוכות זה זמן של אחדות. אחרי יום, גם יום כיפור, כמו שכתוב בפרק רב לזר, שהשטן אומר לקדוש ברוך הוא, יש לך עם כמו מלאכים, שאין קנאה ותחרות ביניהם, דלת המינים גם כן נועדו לחבר, והנה ירד גשם בסוכות. חז"ל אומרים שזה דומה לעבד שמזג קוסטר הבובר ובו שפחת בניו. יום הושענא רבה, אובמה נאם באו"ם, נאום שלא ערב לחיקם של מנהיגי ארץ ישראל, יש שם כאילו הזנחת הדאגה של הגרעין האיראני, והנה הרב עובדיה נפטר מיד אחרי סוכות, שבוע וחצי אחרי סוכות. האם זה לא אומר לנו לעשות חשבון נפש? לדעתי יש כאן שתי נקודות שצריך להבין אותן. א', העניין הזה של הגזרות הקשות נגד עולם התורה, שדיברו שזה כאילו שבר את דיברו של הרב עובדיה, חשש שהגזרות האלה יצמצמו את עולם התורה, הקיצוצים והגזרות, כל מיני המטלאות, לקצץ במכסת לומדי התורה ולימוד התורה בכללו. ב', יש כאן בעיה אחרת שאני מרגיש כאילו זה אולי בגלל הרעה הזאת. הפילוגים במחנה התורני, זה צריך להדאיג אותנו מאוד, כי חז"ל אומרים לנו, הקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים. אומר המהר"ל שקמצא ובר קמצא זה לא שמות אנשים, אלא שמות התאגדויות, כמו שיש שם מפלגות. מסביר המהר"ל למה אומר את הפירוש הזה, מפני שיש כאן שאלה גדולה. מה רוצים מקמצא? באותו סיפור ידוע שקמצא היה צריך להיות מוזמן לשמחה ולא הוזמן, בגלל בטעות הוזמן במקום בר קמצא. מה רוצים מקמצא? אלא הוא אומר שקמצא הכוונה זה היה איש מפלגתו של אותו בעל הסעודה שזרק את בר קמצא. לכן הוא יכול היה להיות עוזרי כל כך על בר קמצא, כי זה היה פילוגים של מפלגות. למה אנחנו צריכים בציבור התורני שיהיה לנו כל מיני מפלגות? למה אי אפשר להתאחד? הרי זה כל הרעיון של דלת מינים שכולם מיוחדים ביחד. הערבה עם האתרוג גם כן. למה צריך לפלג את עם ישראל? זה דבר חמור. אינני יודע מה הרע יותר גדול, אם הרע שמי שמבחוץ נלחמים נגדנו, למעט בלימוד התורה, או בתוכנו. כי יש שתי פירושים בגמרא בכתובות. הגמרא בכתובות אומרת, דור שבן דוד בא, קטגוריה בתלמידי חכמים. רש"י אומר, קטגוריה בתלמידי חכמים, שיקטרגו על התלמידי חכמים, הכל מנהלים עליהם חובה. אבל בן יעקב עץ יוסף מביא פירוש, מה זה קטגוריה בתלמידי חכמים, שבתוך התלמידי חכמים עצמו יש קטגוריה. אז השאלה שלנו היא, על איזה סיבה אנחנו יכולים לתלות את הדברים האלה? על כל פנים, אנחנו צריכים פה לעשות חשבון נפש, כשצדיק נאבד, אנשי חסד נאספים. הרי הרב עובדיה היה תלמיד חכם גדול מאוד, בקי בכל מכמני התורה, וגם היה איש חסד מיוחד, כמו שחז"ל אומרים, שאחד מהמידות שהתורה נקנית בהם זה נושא בעולים חברו. סיפרו עליו כמה שהוא היה עגום כששמע סבלם של אחרים. ניחם אבלים שקולים, אלמנות, דאג כמה שניתן בכלל לציבור הכללי של העדות הספרדיות. הוא עשה הרבה מאוד דברים שאנחנו צריכים קצת מעט להתייחס אליהם ולהבין במה הוא זכה כל כך. אמנם גדלות בתורה, היו גדולים בדורו כמוהו, אולי דומים לו,
בכל זאת לא זכו לאותו המידה של התלהבות שהציבור בא בהמוניו, והלוויה הגדולה ביותר בהיסטוריה של עם ישראל, אולי הגדולה ביותר. בארץ ישראל בתקופה האחרונה לא הייתה לוויה כזאת, קרוב יותר מ-750 אלף איש היו שם בהלוויה הזאת, קרוב למיליון. זה מספר יותר מיוצאי מצרים, כ-600 אלף זה מספר גברים, אומנם פה היה גם נשים וילדים. אבל המספר הוא היה למעלה ממספר 60 ריבו, שזה מספר חשוב מאוד, לפי הגאון מבינה, שעניין הוא מספר רוחני, הוא היה יותר מ-60 ריבו. ולכן צריכים לחשוב קצת, היה כאן מצד אחד ממש מעמד גדול מאוד של קידוש השם, שהעם ישראל יודע להכיר את חכמיו ומכבד אותו, מכבד את עולם. כבוד התורה גדל מאוד, כבוד שמיים גם כן גדל מאוד. וראשית כל, היה כמו שהישעיהו אומר, ימרה ציון, רוני יקרה ולא ילדה, מי גידל לי את אלה? אנחנו רואים שעדות המזרח באו שם 100,000 יהודים שומרי תורה ומצוות, שחלק גדול ביותר זה יש לזכותו של הרב עובדיה. אנחנו פה צריכים לגשת לעניין הזה של הברכה שאנחנו הולכים. ברור דיין האמת, אבל אנחנו צריכים לדעת שכל מה שבדיבור עושה זה בטובה. אחרי זה אנחנו הולכים תודה לקדם לכם גם על הרצות. בהיסטוריה, מי שמסתכל טוב על ההיסטוריה, זה רואה שכל הצרות של כלל ישראל, בדרך כלל הם יצאו מהם רחוק. ובכן תודה מראשונה. יצא כמה דברים חשובים, יצא כמה נתנת יעקב, קיבלנו הצהרת בלפור, יש הרבה דברים ושוחררה יצאה מהטורקים, מלחמת העולם השנייה עם למות האסון הגדול, חזרנו לארץ, עולם התורה נבנה, אז אבל יש עוד עניין. איוב אומר, השם נתן, השם לקח, ברוך השם, יש שם השם מבורך. אז אנחנו אומרים ככה, כשמברכים על הרעה, צריכים גם לברך על הטובה שהייתה עד הרעה. אמרתי את זה מדברי רב שעובדה מנהל ברזבר צדיק לברכה, אבל בעיה של אשתו, כשצריך היה לברך ברודה אלימה שקדוש ברוך הוא לקח את אשתו, אמר, אני חייב להודות לקדוש ברוך הוא גם שנתן לי את האישה 54 שנים. גם פה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא ששני הפוסקים של הדור חיו חיים ארוכים מאוד, העבודה שלך יותר מ-100 שנים, עבדיה חי אמנם לא 100 שנים, אבל גם כן חיים ארוכים, 93 שנים. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לשני הפסקים האלה שהדור, הם היו פסקי הדור. אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא גם על מה שנתן, לא רק על מה שלקח להצטער על הלקיחה, אלא גם באותו רגע לחשוב מה שקיבלנו עד הלקיחה, להודות לקדוש ברוך הוא עד הלקיחה, זה למדתי מה שמזלנו. שאמר תודה לקדוש ברוך הוא על ה-54 שנים שאשתו הייתה איתו. זה לימוד חשוב מאוד, ולכן אני חושב שכדאי פה עוד להוסיף כמה דברים שהציבור לא יודע. אנחנו חייבים הרבה מאוד לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את עובדיה, נתן לו כישרון גדול מאוד. אומרים, סיפרו שכל ספר שהוא לומד, הוא לא שוכח, לא שכח. זה זיכרון מיוחד, נדיר ביותר. משה כהן, כאן שהוא היה בטהרן, סיפר לו כמה סיפורים, עובדיה בא לה גם לטהרן. החדר שלו. הרב עובדיה היה נוסע לכל העולם מחזק ידו, זה אחד מהדברים המיוחדים שלו, ואנחנו נתרגם, ננסה קצת לעמוד על הנקודה הזאת המיוחדת שלו. מה שאף אחד לא עשה במידה כל כך גדולה, ללכת. אני גם כן קצת ניסיתי להרביץ תורה, אבל בכל מקום שבאתי כבר מצאתי שהרב עובדיה היה לפניי. אז ידעתי יותר להכיר את הפעילות שלו. יש עניין גדול של זיכוי הרבים. והזכות הגדולה שלו הייתה לזכי הרבים הגדול. זאת אומרת, קודם זה דבר קצת על גדולתו התורנית. היה מפסקי הדור הגדולים שלו, בתקופה האחרונה. זה היה דבר ראשון שיש כבר לציין, וגם זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא חנן אותו במתנה. משה כהן סיפר לי סיפור כזה, אולי יש בזה מן הגוזמה, אבל אתם יודעים שכל גוזמה יש בזה גרעין אמת. הרב
עובדיה נכנס לחנות ספרים וביקש לראות ספר מסוים. הוא מסתכל בספר, הוא מדבדף, מדבדף, שואל אותו בעל החנות, נו, אתה קונה את הספר? הוא אומר, כבר קראתי את כולו, אני כבר יודע את כל הספר בעל פה. תוך כדי דפדוף. אני חושב שזה גוזמה, אבל אם מספרים סיפורים כאלה, אתם יודעים, שסיפרה לחופץ חיים, שיש לו תיק קטן, ובתיק הזה יש תלית וסיבים בגדי שבת, כשיבוא המשיח מיד ירוץ ירושלים עם התיק הזה. הבן שלו אמר זה לא מדויק, אבל הסיפור מבטא באמת את המהות של החופץ חיים. או יש עוד סיפור שכדאי לזכור אותו. חופץ חיים בא פעם לבית משפט להעיד על מישהו שהוא אדם הגון, שבטח לא עשה את הדבר שמייחסים לו. השופט אמר, אני לא מאמין. אמר לו, עורך דין, אתה יודע מי זה חופץ חיים? כשהוא שולח מכתב בידיים של אדם פרטי, הוא קורא את הבדוק, שהמדינה לא תפסיד. אומר לו השופט, אני לא מאמין. אמר לו השופט, העורך דין, גם אני לא מאמין, אבל לא עליך ועליי מספרים את הסיפור הזה. לכן חשוב מאוד שגם ההגזמות שמספרים תמיד על אדם, הם בדרך כלל משקפים כיוון מסוים, שזה קרוב לאמת, או בדרך לכיוון הזה. אז הסיפור הזה שהוא דפדף בחנות ואמר למוכר, תשאל אותי, על כל דבר אני אענה לך כבר אני אענה לך. אני חושב שזה גוזמה, אבל יש בזה קוטלוב של אמת. על כל פנים, גדלותו בתורה הייתה גדולה מאוד. ואז זה דבר חשוב מאוד. עם ישראל מייקר את התורה. תורתו התפזרה בעיקר על ידי דרך הספר יחב ודעת, שזה יותר קל מה שיביע אומר. יביע אומר זה ספר יותר עמוק, יותר ללמדנים או לפוסקים. יחב ודעת זה כל ספר יותר עממי, אבל עוד יותר עממי זה הספר של הבן שלו, אלקוט יוסף, שהוא כתב בצורה של קיצור שולחן ערוך, וזה אני ראיתי בכל מיני מקומות. אנשים מלמדים מזה. לאחר הרב עובדיה שהתפרסם ספרו, וזה דומה, אז העניין הזה כמו שמירת שבת כהלכתה שפרסמה את הרב שלמה זלמן אוירבך. הספר שמירת שבת כהלכתה של הרב לוינגרד עזר מאוד שעם ישראל יכיר את גדלותו של הרב שלמה זלמן אוירבך. גם הילקוט יוסף עזר מבחינה זאת, אבל למעשה הרב עובדיה לא היה צריך את הילקוט יוסף שיכיר אותו. הוא דיבר בלוויין כל שבוע, ואני יודע, מאות אלפים יהודים היו מאזינים דרך הלוויין את השיעור שלו ביזדים. ולא רק זה, הוא בפועל, כמו שאמרנו, נסע לכל מיני מקומות, לכל מיני ארצות, חיטט את רגליו בחיידרים, איפה שאפשר היה לחזק תורה, הוא הלך. וזה אחד מהדברים החשובים מאוד בזכי ערבים. היה מזכי ערבים גדול מאוד. דרכו, אומנם לא הוא הקים את זה עד כמה שלי ידוע, את מעיין החינוך התורני היה נדמה לי, זה היה בעיקר של רבי ציון אבא שאול, אבל לא משנה, אבל גם את ש"ס לא הקים, את ש"ס הקים הרב שך בהתחלה, אבל למעשה מי החזיק את זה ומי היה בראש זה, גם זה היה הרב עובדיה. לכן מצד אחד אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שהיה רב שך, מצד שני צריך לתת את הכבוד לרב עובדיה שהוא החזיק את זה וגידל את זה ופיתח את זה. אותו דבר, עצם הדבר שקיים רב עובדיה זה שייך לרב משה פרוש. הסבא של חבר הכנסת היום, משה פרוש, הוא עשה חיידר. שם הוא אסף את הספרדים שהם היו הרבנים של הדור הזה, רבי ציון אבא שאול, הרבי מרדכי אליהו. אז עוד לא היה בתי ספר של ספרדים או תורנים, הם הלכו לאליאנס. לקח אותם, עשה להם חיידר. בני ציון, הוא עשה את החיידר בני ציון. אבא שלו היה אני של הרב עובדיה. ורצה שהבן שלו יעזור לו בפרנסה. אז יש שתי גרסאות. גרסה אחת של רב עזרא עטייה שילם לו כסף שישלח את הבן שלו ללמוד תורה. אני שמעתי גרסה אחרת שזה גם יש כמה זרם משה פרוש עשה. שהוא שילם את הכסף שאבא שלו יוכל לשחרר אותו מהחנות כדי שיוכל ללמוד תורה. אז אלה שעשו את רב עובדיה בהתחלה בשמיים חלק ניכר מכל מה שקרה בהמשך, שייך להם, אבל אנחנו צריכים לדעת שתכבד את מי שעשה את זה אחר כך. להודות לקדוש ברוך הוא על ההתחלה, זה חובה עלינו מאוד. להודות גם לקדוש ברוך הוא שלח לנו את משה פרוש, וגם ששלח את הרב עזרא עטייה, שהוא
הוא קירב אותו. הוא נכנס לישיבת פרטיזה בגיל 12. אתם יודעים שבישיבה נכנסים בגיל 16-17. הוא נכנס לישיבה כבר בגיל 12, כנראה בגלל הכישרונות הגדולים שלו. כמו שבזמנו היה אפשר להיכנס בישיבה כבר בגיל צעיר יותר, אני יודע, אבל בכל פנים, זה עובדה, מגיל 12 כך סיפרו רב עזרא את הגבורה ורבי עזרתה את הרבו המובן, שבגלל שהוא העמיד אותה על הרגליים. אבל בשמיים בוודאי מתייחסים גם למי שייסד את כל הדברים הללו, וכדאי שנזכור את זה, כי אנחנו לא יודעים. הרבה פעמים יש דברים שמתייחסים בסופו של דבר בשמיים גם למתחיל, למייסד, וגם למי שמשלים את הדברים הללו. אף על פי שהגמרא אומרת שאין המצווה נקראת אלא השם גומרה, אבל כמובן שמי שייסד, יתרה מזו. הגאון מווילנה כיבד יותר מכל רבותיו את הרבי שלימד אותו על אמת. מקובל לומר, בגלל שזה שלימד אותו על אמת, לימד אותו בוודאי תורת אמת. לימד אותו על אמת, את על אמת זה לא טעות. אבל לי נראה יותר שגם יתערב בזה עוד חשבון, לא קטן. חשבון הוא שזה היסוד. על ידי שהוא למד על אמת ולמד לקרוא, אז הוא למד את כל התורה כולה אחר כך. אז היסוד הוא, זה חשוב מאוד. אני חושב שבגלל זה הוא גם לימד את הרבי שלו שלימד אותו על אמת. לא רק בגלל שזה תורת אמת, כי גם חומש, עם הרבי שלומד חומש, אין שם הרבה מה לטעות. אולי בפירושים אפשר לטעות, אבל בקריאת המילים אי אפשר לטעות. לכן אני חושב שיש כאן עוד נקודה. זה לא, מקובל, לא מסופר, אבל אני מוסיף את ההערה הזאת בתור השערה שלי, שגם בגלל שזה יסוד של הדברים. אני גם מתבסס על יסוד כזה של הרייבד. הרייבד מסביר מדוע ביריחו נשמרים קולות של ירושלים. מסביר הרייבד רק ביריחו. זה היה נס. שואל הרייבד למה זכתה יריחו שיהיה בנס. כיוון שזו הייתה התחלה של כיבוש הארץ. דרך יריחו נכנסו לארץ ישראל. לכן יש לזה חשיבות מיוחדת ותוספת קדושה. לכן אני מתייחס למה שלא ראיתי שהתייחסו, השני ההתחלות האלה. ההתחלה של פרוש, מוישה פרוש בנה את החדר בני ציון, ואת הרבש"ך שבנה את ש"ס עם העסקנים הספרדים הראשונים ביחד. הרב עובדיה צורף לזה אחר כך, ואחר כך הוא כבר למעשה ניהל את זה. וגם אותו דבר קרה במעיין התורני, ככה אני קראתי פעם שבעיקר היה רבי ציון לבשון המתחיל, אבל אחר כך הכל נתמך ונסמך עליו. אז מילא, אין המצווה נקראת אלא השם גומרה, אז שוכחים אולי את ההתחלה, אבל בשמיים ודאי לא שוכחים את ההתחלה. לכן אני מזכיר את ההתחלה גם כן. כשאני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על הרב עובדיה, אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא גם מי שעשה את הרב עובדיה. אלה שהתחילו פה את הדברים, אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על ההתחלות האלה. עכשיו ננסה קצת להבין עוד כמה דברים. סילוקם של רב אלישיב ושל הרב עובדיה, אלה הפוסקים הגדולים שאין דומה כמעט להם. אולי יש בודדים, נגיד בבני ברק עכשיו יש ניסים קרליס והרב עוזר שיבדלו לחיים טובים ארוכים, שהם פוסקים מהגדולים של הפסיקה. ירושלים יש גם אולי, אבל בסדר גודל של הרב אלישיב ושל הרב עובדיה, אני לא יודע אם יש היום. אני לא מכיר. ודאי שיש נכבאים, אני לא יודע, אבל אני מדבר על מה שמוכרים לציבור, הם היו שניים הם. הם נסתלקו עכשיו די קרוב, בגלל של שנה פלוס לא יותר, בין עובדיה לבין הרב אלישיב. האם זה רק מסמל לנו סיומה של תקופה, כמו שהחפץ חיים הסביר, כשהקדוש ברוך הוא גומר תקופה בהיסטוריה, הוא שם שני אנשים, שם איש גדול בסיום התקופה, כדי שנרגיש את הסיום של התקופה. אז הרב אלישיב היה אצל אשכנזים, והרב עובדיה זה הספרדים. אז בדיוק מראה לנו שהתקופה נגמרה גם אצל אשכנזים וגם אצל הספרדים. ככה אני הייתי מנסה לתרגם את זה. לפי החפץ חיים הייתי מנסה לתרגם את זה בצורה כזאת. אבל יש לי רעיון הפוך, ממש הפוך. הגמרא אומרת, בוא נחזיק טובה לאבותינו שמתו. נדמה לי זה גמרא בעבודה זרה, אם אני לא טועה, בשביל שם כתוב, בוא נחזיק טובה לאבותינו שמתו.
למה? אם הם היו נשארים בחיים, לא היינו אנחנו חושבים כלום. הם היו מאפילים עלינו. אם יש משה רבנו בדור הזה, מכלום. כשהיו, וזה גם כן היה לי קצת כאב, גדולי הדור הקודם, אין דור ביניים. לא רואים ממשו באופן טבעי ממשו בתור. הדור שבא אחריהם הרבה יותר קטן. אז יש כאן נקודה כזאת שאומרת, אמנם יפתח בדורו כשמואל בדורו. לא צריכים להיבהל. אין לנו את הגדולים של פעם, אבל כתוב במדרש ככה, אל תגיד, אילו היה רב עקיבא קיים, הייתי לומד תורה מפיו. לכן אומר הפסוק בקהלת, אל תאמר שהימים הראשונים היו טובים אלה, כי לא מחוכמה שאלת. הם היו מדי גדולים בשבילך, אתה לא יכולת ללמוד מהם, אתה צריך את החכם שבדורך. אתה צריך, אפילו שהוא יותר קטן, זה בגלל שהתור יותר קטן. אפשר לומר ככה, הפוך מה שאמרתי. קודם אמרתי שאולי שניהם הסתלקו בגלל שזה בא למר לנו שתקופה נגמרה. עכשיו אני רוצה לומר שזה לא רק בגלל שתקופה נגמרה, אלא הקדוש ברוך הוא כאילו רוצה למנות תקופה חדשה, ואני אסביר מה שאני אומר. שתי גלויות היינו צריכים לגלות. אחד זה בבל, שני זה רומי. ואני אסביר לכם דבר עמוק. העגל שעשו אבותינו, רחמן הליצן, גרם מהפכה בעולם. זה לא רק חטא, זה מהפכה. עד החטא העגל אמרנו נעשה ונשמע. מה זה נעשה? כנגד עשיו, ונשמע כנגד ישמעאל. לא היה צריך שיבוא לעולם לא עשיו ולא נשאו. היינו מנבדים את העולם ישר, את האמונה באלוקים. חטאנו בעגל, אומר הזוהר הקדוש, העגל לא היה, עגל היה מפלצת. חצי שור, חצי חמור. אומר בעל התמונה מה הכוונה, שור זה עשיו, חמור זה ישמעאל. ואני מוסיף, עשיו זה נצרות, אסלאם זה ישמעאל, אסלאם זה ישמעאל. גולה בפרס, הספרדים היו כל הזמן תחת גלות אסלאם. הם גמרו את התפקיד ההיסטורי שלהם לגירוש ספרד. הם הגיעו לצפת, לכן קוראים גם להם ספרדים לעדות המזרחות, בכלל לא ראו את ספרד. הם היו גם בבל, קוראים לכולם ספרדים. למה? כי השיא של גדלות בבל היה בספרד, הרמב״ם וכל הגדולים שהיו שם. אלה מבבל הגיעו עד ספרד. זה היה השיא שלהם. אבל זה גם היה סוף. אמרו את התיקון של הגלות בגירוש ספרד. הם הגיעו לצפת, גימטריה של המילה צפת זה תקע, אומר אריזה זה כנגד תקע בשופר גדול לחירותינו. שם היה בית יוסף, שם נכתב השולחן ערוך, ושם חובר גם כן תורת אריזה דרך תלמידו רב חיים ויטל ורבי שקר דבר, הוא כתב את היצורים הגדולים שלו שם. רב שלמה אלקבץ כתב את ההלכה הדתית שלו. בקיצור, צפת היה היסוד האחרון של יהודי ספרד. מאז ליהודי ספרד אין השפעה עולמית. גלות רומי היה צריך לעשות את זה. מה זה גלות רומי? זה אשכנזים. אשכנזים עשו את תנועת המוסר, חסידות, בית יעקב, עולם הישיבות, חובבי ציון, הכל זה באו משם. הם עשו, הם שיפו. גם תראה בגמרא, איך זה יוצא יפה. המשנה חוברה בארץ ישראל. הגמרא שמרחיבה את המשנה ומסבירה אותה, איפה נתחברה? בבל. כתוב על כל הכרכים תלמוד בבלי. נזכור שהיינו צריכים להיות בבבל, בבלי. אבל כדי להבין את הגמרא נכון, היינו צריכים לפירושים כבר. לא היינו, כבר היינו רחוקים מהגמרא, והיינו צריכים כבר את הפירושים. מי מפרש אותם? רומי, רש"י ותוספות. על הצד של הגמרא הופיע רש"י ותוספות, רומי. היום שנהיינו יותר קטנים וצריכים כבר הסברים על רש"י ותוספות, מי מסביר אותם? שוטנשטיין, שטיינזלץ, קהתי, איפה התחברו כולם? בירושלים. כיוון שהגלות של התורה הייתה צריכה להיות בכל העולם כולה, גם באמריקה, אז ארט סקול זה חברה באמריקה שהיא משלמת למהדורת שוטנשטיין, איפה עושים אותה בירושלים, בכסף אמריקאי. ככה המגל נסגר. כתוב כי בימות המשיח, כי מציון תצא תורה דור השם ירושלים.
לכן הש"ס החדש, שנתפס כבר עם הגאות של תוספות של שוטשטיין, זה כבר תוצרת ארץ ישראל בירושלים. התורה חזרה למקום שלו האמיתי, כי מציאות יוצאת תורתו של ירושלים. זאת אומרת ככה, הספרדים גמרו את התפקיד ההיסטורי שלהם בגלות בעירו ספרד, האשכנזים עדיין לא גמרו, לכן יש קהילות אשכנזיות בחוץ לארץ. קהילות בחוץ לארץ, ועכשיו הגענו לירושלים. עובדיה אמרו כל הזמן שהוא היה אוהב את ירושלים וגם כן. שמעתי את ברדיו, את היום בבוקר ולתמר בלילה, לא יודע, את עובדיה עצמו, את הקלטה של עובדיה, שהוא אומר, הוא קצת שינה את לשון הגמרא. הגמרא אמרת, כל המתאבל על ירושלים זוכה ובשמחתה. הוא אמר להם, כל הבוכה על ירושלים, ושמעו אותם שהוא בוכה. בוכה על חורבנה של ירושלים. זאת אומרת, מתחיל תקופה חדשה, ולכן הספרדים היום, הוא הקים, זה אנחנו צריכים להדגיש את זה, זאת אומרת, בגדלותו הוא החזיר את הכבוד הספרדי. כיוון שהספרדים גמרו את התפקיד שלהם בגלות, אז לא היה להם כבוד יותר. האשכנזים המשיכו את התיקונים, של הגלות, המשיכו את האשכנזים. היה צריך להחזיר כבוד. בלי כבוד, אין כלום לאדם. רמב"ם אומר על עניין של חשיבות הכבוד העצמי שאדם מכיר את ערכו. כתוב במשנה באבות, אל תהיה רשע בפני עצמך. מסביר הרמב"ם מה הכוונה, אל תחזיק את עצמך כפחות, שאם אתה מחזיק את עצמך כפחות לא תהיה פריטות שלא תעשה לה. רב עובדיה החזיר את הכבוד ליהודי ספרד, ליהודי עדת המזרח. על ידי שהוא הראה ש... את הגדלות התורנית שלו והדאגה האמיתית שלו וגם הקים את הכוח הפוליטי, אמנם ההתחלה הייתה של הרב שער, זה לא משנה, אבל להיות מעצמה של ש"ס זה עבודה שלו פה. אז הוא הרים בחזרה את הכבוד של יהודי ספרד, זה משתווה לאט לאט עם הכבוד האשכנזי, הם מקימים ישיבות משלהם, כהלים משלהם וגם גויים משלהם. ‫לכן אני חושב שהוא זכה ‫למשהו מעניין. ‫בתנ"ך כתוב ככה, ‫כשדוד המלך מת, ‫אז מה קרה קודם? ‫לאחד ההפטרות, ‫לפרשת ראשים ממנו, ‫כדאי שאני אגיע לכם את זה, ‫קרה כאן משהו מעניין, ‫אני חושב שזה שווה שנשים לב. בסוף ימיו של דוד, לפני מותו, אדוניהו מלך. מה קרה? אז דוד אמר, תמליכו מיד את שלמה, כי שלמה צריך להיות המלך. ככה כתוב. ‫קיבלו את הפרדת, ‫והמשכו את תואר צדוק הכהן, ‫למה קרה בחזור שרפים, ‫וגם ישב שלמה על כיסא המלוכה, ‫וגם באו עובדי המלך לברך את עדיהם ‫לאמור, ‫ייטב אלוקים את שם שלמה משמך ‫ויגדל את כיסאו מכיסאך. ‫וישלח המלך על המשכב. ‫אמר המלך, ברוך השם אלוקי ישראל, ‫שנתן היום יושב על כיסי ועיני רואות. ‫אני רוצה שתשימו לב, ‫למה אני אומר, בהיסטוריה היה דבר כזה, ‫כשרב שריר גאון נפטר, לא קראו את ההפטרה הרגילה של אותו שבת, אלא קראו מלך דוד זקן, שכאן, ששריר הגאון נפטר, קראו ההפטרה כאילו שדוד, מה שדוד המלך קרב למות, ואמרו ששריר המלך מת, ורבי גאון, הבן שלו, ישב על כיסו. כי עוד בחייו הוא היה כבר גדול מאוד, והיה שותף למפעלי התורה של אבא שלו. אז אמרו, רב שריר הגאון מת, ורבי גאון ישב על כיסאו.
אותו דבר קרה בקשב בדירתו של החתם סופר בחול כולם. תוך כדי הלוויה, הכתירו את הבן שלו כתב סופר ואז עשו כבר הכתרה. פה קרה משהו מעניין. חודש לפני הפטירה של עובדיה, הכתיר את הבן שלו לראשון לציון. הוא זכה לראות את הבן שלו יושב על כיסא, הוא היה ראשון לציון פעם בעובדיה, בגלל הכיסא הזה. הבן שלו נבחר בגללו להיות גם כן ראשון לציון. אבל טוב, תגידו כאן שזה פוליטי, זה עניין פוליטי. המשמיים סיבבו עוד דבר מעניין. הנכד שלו, שקוראים לו גם כן עובדיה יוסף, הבן של יצחק יוסף, יש לו בן שנקרא עובדיה יוסף, הוא גם תלמיד חכם, ונבחר להיות כתר תורה בקרן אברהם הכהן. יש מקום שנותנים פרסים לבני אדם שיכולים להיות אנשים גדולים, לגדל אותם. נותנים להם מלגה כדי שיכולו ללמוד במנוחה ולגדול. בדיוק במוצאי שבת שעבר, בחרו בו ועובדיה יוסף, עובדיה יוסף החדש, הצעיר הנכד, שיהיה גם כן עומד להיות גדול בתורה. האם אנחנו לא רואים פה המשך? הבן נבחר לפני חודש לרב ראשי, הנכד נבחר להיות, עתיד להיות אדם גדול. כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, אתה עובדיה יוסף, אתה לא עובר מן העולם, כתוב הרי בגמרא, לא שקעה שימשו של אליעד שלא זכה, זה שימשו של שמואל. כך זה הולך, וזרחה השמש ושקעה השמש, כתוב, חז"ל אומרים, אין הקדוש ברוך הוא מסלק צדיק מן הדור עד שלא מקים, כאילו יורש במקומו. לכן אני חושב שאולי ההסבר השני שאמרתי, התחלתי עם ההסבר הראשון שזה בא להגיד לנו שנגמרה תקופה, צריכים עכשיו לחשוב מה עושים תקופה חדשה, או יותר מזה, זה לא רק שקדוש ברוך הוא אומר שנגמרה תקופה, אלא רוצה לומר לנו שבאמת מתחילה תקופה חדשה. אם כך, הגזרות הנוראות שנגד עולם התורה, זאת אומרת, באים לומר לנו, צריכים לבנות מציאות חדשה שתתמודד עם הגזרות האלה. אני לא יודע בדיוק איך להחליט את המסקנות מזה, זה שייך לגדולי הדור, אבל אני מרגיש כאילו הקדוש ברוך הוא אומר שיש כאלה שצריכים במקום רק ללמוד כל היום, צריכים ללכת לזכות את הרבים, כמו שהרב עובדיה יצא. לזכות את הרבים, אני רואה את זה גם כן במחירי הדירות, וברוך עשה מחירי הדירות במקומות המרכזיים של היהדות, שהיא לא רקמת. לא בירושלים, לא בבני ברק, אפילו לא בבתי הספר ובבית הדירות מדי יקרות. זה איפה קונים היום, וכל מיני ערים שהם היו ערים רחוקות מאוד מתורה. ערים שהן עזובות מתורה, והאברכים אין להם ברירה, קונים שם דירות ועוברים לשם לגור. אז ככה הקדוש ברוך הוא עושה, כי מציון תצא תורה. הקדוש ברוך הוא כאילו מוצאים את התורה מציון, זו השם ירושלים. לא הכוונה שהמרכז רק בירושלים, אלא מוציא את זה בירושלים, מפזר את זה בעולם כולו. כמו שחז"ל אומרים, שעתידה ירושלים שתתפשש עד דמשק. מה הכוונה? כך שאני מבין, הקדוש ברוך הוא עושה שאנשי ירושלים אין להם ברירה אלא יוצאים. גם כן היישוב הראשון, החדש, שהתחדש בארץ ישראל, היה תוצאה של אנשי ירושלים. פתח תקווה, זה היה מושבה, שאנשי ירושלים בנו אותה. הם בנו את השטח והתחילו, ויצאו מירושלים ליישב אותה. כאילו מציון תצא תורה דור של ירושלים. היום זה לא רק בעניין גשמי ופיזי, כמו שבנו את פתח תקווה, אלא היום יש יותר מזה. הקדוש ברוך הוא אומר, צאו מירושלים. אני הייתי אצל הרב אברמסקי לפני 50 שנה. לא זכיתי, אבל הייתי שם. הוא דיבר איתנו עם האברכים, אמר להם, לכו למקומות חדשים שאין שם תורה ותלמדו את התורה. לא זכיתי ונשארתי בירושלים. אבל אמרתי, צאו קבוצות של 10-10 בכל מקום, תקימו תורה, ולא זכיתי לזה, אבל ככה יצא. עכשיו ככה, זכותו של הרב עובדיה הייתה שהוא לא רק שהיה תלמיד חכם גדול ופוסק גדול, וגם כן נושא בעול עם הציבור, כמו שהזכרתי קודם, שאחד מהדברים שתורה נקנית בהם זה נושא בעול עם חברו, הוא היה נושא בעול עם חברו, עם כלל ישראל, אבל בעיקר הוא הקים את הרגליים, עזר להקים על הרגליים את יהדות הספרדית, שזה היה דבר מאוד נחוץ. אנחנו החמצנו את זה, עשינו כאן טעות. האשכנזים שהקמנו להם בתי ספר לספרדים, את הספרדים, את בתי ספר של הספרדים כמו אשכנזים. אבל לא ידענו להקים
אותם על הרגליים. אסור להשאיר בן אדם תחת הרגליים. איך תגידו שם המשל של המדרש, המשל של המדרש המגל התרנגולת, כשיש לה הפרוחים קטנים, הוא מגן עליהם. כשהפרח נהיה גדול והוא בא לאמא, אז מה יעשה אמא? דוקרת לו בראש, תסתלק מפה, תלך, תעמוד על הרגליים שלך, אל תבוא אליי. אנחנו לא... הקמנו את התשתית של ספרדים, אנחנו הקמנו מטיפטו, תוכלים ומניקים את המטיפטו, כל מיני דברים, את הבית יעקב אנחנו הקמנו, כל מיני דברים אנחנו הקמנו, תוכלים לך עצמאי, אבל אנחנו לא דאגנו שהם יעמדו על הרגליים שלהם. וזה מה שקרה דרך ש"ס ועובדיה, שהם הצליחו לעמוד בכמה וכמה דברים פה על הרגליים שלהם, וזה חשוב מאוד, להודות לקדוש ברוך הוא על מה שקרה, וזכותו של עובדיה בזה גדולה עד למות. לכן אני חושב שהוא זכה לראות בחייו את קהילת ההמשך שלו. לומר, מעשיך לא ילכו מן העולם, יש לך בן ויש לך נכד שהם ימשיכו את דרכך. אמנם אף אחד לא יכול להידמות לרב עובדיה, כי בן מתנה משמיים שהם יכולים גדולים מאוד, אבל כמו אנחנו אמרנו כבר, יפתח בדורו כשמואל בדורו, אנחנו לא יכולים לדעת את החשבונות של שמיים הזה, כי הדור לפעמים אדם גדול לא מתאים לדור. בכל פנים, נסכם, עם ישראל כן ימין את המסר הזה. אמנם, כמו כל בן אדם, יש ביקורת גם על הרב עובדיה. היו כמה דברים שלא אהבנו הרב עובדיה. אבל איך המשנה אומרת? והווה דן את כל האדם לכף זכות. לא את כל אדם, אלא כל האדם. אמרו המפרשים, מדוע כתוב כל האדם? כי כל אדם, יש דברים שאתה יכול מתוך על הביקורת. אבל אתה צריך להסתכל על כל האדם, על המכלול, על השלמות של הדבר. אם אתה רואה שבסך הכל הוא עשה הרבה יותר דברים טובים ממה שאתה מצאת בו, דברים שאתה רוצה לבקר אותם, תתעלם מהביקורת ותסתכל על הגדלות והטוב שהוא עשה. וזה מה שקרה גם אצל החילונים. שמעתי שהחילונים הזכירו בטלוויזיה אתמול כמה מהחסרונות שלו, אבל הגיבו על זה ואמרו, נכון, אבל כל אדם יש חסרונות, אבל בואו נראה, עם ישראל אמר את דברו. אתמול היה מעמד קידוש השם גדול מאוד. בהיסטוריה לא ידוע לנו על מעמד כזה, שקרוב למיליון איש ילמו בן אדם. עם ישראל ידע לתת את הכבוד המגיע לו ולהגיד תודה על מה שעשית. עצם הדבר שבאו כל כך הרבה אנשים אתמול, הם באו להגיד תודה, הכרת טוב. כתוב איזה מכובד המכבד את הבריות, הוא כיבד את הבריות. מה שכיבד את הבריות, אז הבריות כיבדו אותו בחזרה. מידה כנגד מילה סדר הקדוש ברוך הוא, שמי שדואג לאחרים, דואגים לו. כתוב מפורש, מי שמלווה מתים, ילוו אותו, מי שמספיד, יספידו אותו. מי שבוכה, יבכו עליו. זאת אומרת, רואים פה שעם ישראל ידע להחזיר. וזה היה רגע גדול בהיסטוריה. אני אתמול שמחתי מאוד, מצד אחד כאב על האבדה, אבל מצד שני שמחתי מאוד לראות איך שעם ישראל בתפארתו יודע לכבד את התורה. זה היה מצד אחד מעמד עצוב לבכות על אובדן אחד מגדולי הדור, אולי עכשיו הוא כבר שהיה כל הדור הגדול הדור, כי אני לא יודע מי נדמה לו, אבל כל פנים אני זוכר את גדולי הדור האחרים, אז אני יכול רק דבר יותר מגדולי, אני זוכר את הרזוני, זוכר את הרבי בוי, זוכר הרבה גדולים. אז אצלי זה, אנחנו, אצלנו הדור הישן זה מגדולי הדור, אצלכם זה דור חדש, אולי זה גדול הדור. ולא משנה בדיוק איזה נוסח אני אתן לגדות שלו, אבל שמחתי לראות איך שעם ישראל יודע לכבד. יודע, דיברתי עם אדם שבבנק, כשאני עובד, אני לפעמים אומר להם איזה שיעור, שאלתי את אחד המאזינים שהוא בלי כיפה. האם הוא מרגיש גם כן שזה היה אחד הרגעים היפים של עם ישראל, שעם ישראל בא לתת כבוד לתורה, הסכים איתי, שזה באמת רגע מאוד יפה לכל היה של עם ישראל. אמנם בטלוויזיה הוא אמר לי, חיפשו שטויות, חבל, איפה שדחפו ליד המיטה, הם בעיקר את זה צילמו מאוד. אבל זה לא נכון בדיוק, כי כל התוכניות של הטלוויזיה והרדיו יבטלו, וכל הזמן שידרו את הלוויה.
מהלוויה, אני לא יודע באיזה שעה, אבל אמרו לי שלא היה שום תוכנית ברדיו, רק התוכניות, רק הלוויה. הביאו כל הזמן הלוויה. זה גם כיבוד השם גדול, אפילו אבו מאזן שלח תנחומים למשפחה. שמעון פרס הלך לבקר אותו לפני פטירתו, ממש, אתמול בבוקר, שמעון פרס היה שם הנשיא. זה גם כן מראה שעם ישראל יודע להעריך את הגדולים שלו. כי גם שמעון פרס הלך לכבד אותו. אף על פי שמבחינה פוליטית יש לו יריבים, יש לו תנועה פוליטית. בתנועה פוליטית יש תמיד יריבים לתנועה פוליטית, אבל גדול להתעלות מהנקודה הפוליטית, אז להסתכל על האדם כאדם ולא כמנהיג של תנועה שאתה מתנגד למפלגה שלך שזה פוליטיקה, אלא זה היה רגע יפה של עם ישראל. יותר מ-15% מעם ישראל היה אתמול בלוויה, אולי 20% של עם ישראל היה בלוויה. כמעט 20% של היהודים היו בלוויה. אם זה קרוב למיליון, לא יודעים. זה לא. זה דבר גדול, ולכן אני רציתי, מקווה שסיכמתי מה שיש לי להגיד בעניין הזה. ודאי שיש הרבה סיפורים שיספרו על הרב עובדיה, סיפורים של אנשים שהכירו אותו. יש למשל סיפור כזה שקראתי היום בעיתון. אני דיברתי מה שאני מנתח את הדברים. הסיפורים אישיים אין לי הרבה איתו. הסיפור היחידי שיש לי איתו, שכל מקום שאני באתי לתת הרצאות, לקרב יהודים כבר הוא היה לפניי. כבר היה הרבה פעמים לפניי שם. זה הסיפור האישי שלי. אבל היום בעיתון קראתי סיפור כזה, זה גם חשוב. עד כמה הלימוד שלו היה. בהיסטוריה אני מכיר שני סיפורים כאלה. אחד נדמה לי זה היה בית הלוי, והשני זה היה רבי ממודיש. בית הלוי יצא לעבור ניתוח. רצו להרדים אותו. הוא אמר, תעזבו אותי. אני אחשוב בלימוד, ואתה יכול לעשות ניתוח בלי להרדים אותי. וככה היה. עשו לו את הניתוח, והוא היה שקוע בסוגו לא הרגיש. הרבי ממודיש אמר, אני חבר שיר. הוא הראה, גדלותו הייתה בזה שהוא חבר שירים תורניים. ‫אמר, אני חבר שיר, ‫אתה יכול לעשות את זה. ‫כך מספר הרב עובדיה. ‫הרב עובדיה היה בעיה ‫שהיה צריך לנתח אותו, ‫ולהרדים אותו אי אפשר היה משהו כזה, ‫אמרו שזה יהיה לו הרבה כאבים ויצורים. ‫אז הרב עובדיה אמר, ‫בסדר, אני אהיה שקוע בלימוד שלי. ‫אז כשגמרו את הניתוח, ‫הרבה בא אליו, ‫אמרו, למה לא עשו לי את הניתוח? ‫הוא היה חי איתו. ‫יש שקוע כל כך בלימוד שלו, ‫איפה יש לנו סיפור כזה ‫בגמרא בשבת. ‫רבא, אנחנו רואים ‫שאלה שלמדו תורה התעמקו כל כך ‫עד ששכחו את עצמם. ‫יש לנו סיפור כזה בגמרא. ‫הגמרא מספרת שרבא פעם ישב ‫ועסק בתורה, ולא שם לב ‫שהאצבע שלו נכנסת תחת הנעל. ‫הוא בתוך התאמצות לוחץ על האצבע ‫ולא מרגיש בכלל, ‫והאצבע נפצעה ודם. ‫שלולית של דם הייתה לפניו. ‫אמר שם צדוקי אחד, ‫הסתכל על זה ואמר, ‫רבא, רבא, מבולבל שכמוך. ‫מה קרה? ‫אתה בן של המבולבלים. ‫מה יש? ‫אבא שלך בממד הר סיני ‫אמר נעשה ונשמע, ‫הוא לא שאל מה זה. ‫אבא, ככה עושים, ככה מקבלים אחריות? ‫אתה מקבל אחריות ‫לדבר שאתה לא יודע על מה? ‫זה כמו אחד שרואה במודע בעיתון, ‫מחפשים מנהל רפואי. ‫לאיזה מוסד. ‫הוא רץ לרשום את עצמו. ‫בדרך הוא שואל, ‫אולי אתה יודע מה זה מנהל רפואי? ‫צוחקים עליו כולם, ‫אתה רוצה להיות מנהל רפואי ‫ואתה שואל מה זה? ‫כך אומר, אתם קיבלתם עליכם, ‫אומר, לא, אתה טועה, ‫אנחנו הולכים לקדוש ברוך הוא בתמימות, ‫אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ‫מה שעושה זה רק לטובתנו. ‫אצלנו זה לא בעיה. ‫אבל לכל פנים, אנחנו רואים שם ‫שרבא ככה למד שלא ירגיש כלום. ‫או רב לזר בן בודד גם כן, ‫הגמרא אומרת שהיה לומד תורה ‫והבגד שלו היה נופל. ‫אף לא הרגיש שבגד נפל. ‫היה הולך הביתה, ‫והבגד נשאר ברחוב. ‫אז בא אחד לגנוב את זה. ‫אז עמד שם נחש והוא הבריח אותו מיד. ‫כתוב, והבתות יש גטע מין. ‫ככה למדו פעם, ‫שהיו מופשטים מכל חדר חבר.
סיפרו את זה לרב עובדיה גם כן, שהוא בא להגיד לו כבר שהניתוח נגמר, אז הוא שאל אותו, עוד לא ידע שנגמר. זאת אומרת, לבן שלו, נו, למה לא מתחילים לעשות את הניתוח? ואני אומר לכם שזה, יש לי כמה דוגמאות לזה. יש דוגמאות מהדורות המאוחרים יותר, יש לי דוגמאות מהקודמים יותר, מהמוראים, מרב לזה במדעת. זה הדוגמאות, וזה זכר רב עובדיה ליושב כל בניגוד כל כך. וזה הגדלות שלו, התורה עושה את הבן אדם. לכן הוא זכה כל כך הרבה. אמרתי לכם שני דברים, גדלות בתורה, ודבר שני זה קירוב רחוקים. ולא רק קירוב רחוקים. הלך במסירות נפש, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אתם לא הייתם פה עולה בארץ. היה נסיים הליקופטר לפני ראש השנה, מעיר לעיר, נתת דרשות לפני ראש השנה, חיזוקים, נתת. מסע התשובה שלו היה עם הליקופטר. שחרו הליקופטר, היה נוסע מעיר לעיר לתת דרשות עם הליקופטר. מי עושה את זה היום? משה סיפר לי שבחדר שלו בטהרן הוא פגש אותו. כשהוא היה תלמיד בחדר, הרב עובדיה היה שם, מחיזק אותם. אמר להם, אתם יודעים שצריך ללמוד תורה כל רגע. אפילו בדרך, תיקחו איתכם ספר ותלמדו כבר בדרך, ככה, והוא ירגיל ככה ללמוד, אז אמר להם, כבר בדרך, תלמדו. הוא אמר להם, אני מברך אתכם שתהיו כמוני. כן. על כל פנים, זהו מה שהיה לי כאן לסכם איתכם את ההבנה שלי בעניין הזה. ובזה שיש כאן דברים הרבה יותר עמוקים, הרבה יותר רחבים. כמו שאתמול דיברו על זה שאולי מותו יחזיר את המשא ומתן לעניינים של עולם התורה למקום הנכון, שיראו מה זה, כמה חשוב עולם התורה. כל אלה, בנט ולפיד שעושים את עולם התורה, אולי יבינו מכוח מה שקרה לחזור בהם. אולי זה הפשט מפני הרעה, נסף הצדיק, אני לא יודע, אבל ודאי שיש הרבה דברים. אבל כל אחד חייב לומר את מה שיש, מה שקדבור חנן אותו בהסתגלות שלו, איזה זווית. זוהי הזווית שלי על הסיפור הכבד אתמול. מצד אחד זה סיפור כבד, עבד לנו אדם גדול מאוד. מצד שני זה מסביר לנו את התקופה גם כן. לכן אני חושב שאם תתבוננו טוב במה שאמרתי, אני חושב שתוכלו ללמוד מזה מוסר השכל חשוב. תבינו כמה חשוב ללמוד תורה, כמה חשוב גם כן לדאוג לעם ישראל. אהבת, שני דברים יש כאן, אהבת התורה ואהבת עם ישראל. זה אלה שני הדברים שהקדוש ברוך הוא מאוד רוצה מאיתנו. ואהבת לך כמוך ורב עקיבא זה כלל גדול בתורה. ואהבת התורה זה יסוד כתוב את תלמוד תורה כנגד כולם. שני הדברים הללו אנחנו צריכים ללמוד מרב עובדיה. איך לדאוג לכל יהודי ואיך לגדול בתורה כמה שאפשר, לנצל כל רגע בחיים ללמוד בשביל לימוד התורה. מילה אחת אני יכול להגיד לכם, זה לא פשוט כל כך, זה נכון שהקדוש ברוך הוא חנן אותו בכוחות מיוחדים. אני מכיר רק בהיסטוריה מעט מאוד אנשים, הוא היה בגיל 22, שלחו אותו להיות הרב של מצרים. במצרים כבר היהדות הייתה מאוד חלשה, שלחו אותו להיות רב של מצרים בקהיר בגיל 22. אבל בורח משם, הוא ראה שהקהילה לא מספיק חזקה, הוא לא ראה שיכול לחזק אותם, אז הוא בורח משם. אחרי שנתיים הוא עזב. גם אני מניח שזה היה סיבות מדיניות גם כן, זה היה בתש"ז, המדינה קמה בתש"ח, והמצרים התחילו לעשות שרות ליהודים שם, אז כנראה בגלל זה גם כן הוא עזב. הוא עזב, יותר לפני 65 שנה הוא עזב את מצרים. אבל העניין הזה של בגיל 22, אני מכיר רק רב שמשון פיידי, יש גם כן, בגיל 22 קיבל תפקיד של רב. ועד אדלבורג בגרמניה, אני היה כבר רב בגיל 22. זאת אומרת, יש אנשים גדולים מתגלים כבר בגיל צעיר מאוד בכוחות שלהם. לכן, מצד אחד, אנחנו צריכים לדעת שיש מתנת שמיים לאנשים להיות גדולים. לכן אדם יגיד, אני לא יכול, זה לא ככה. אני צריך גם להנגיש מצד שני, זה סיפורים אחרים. מה אנשים פשוטים יכולים גם לעשות, מהפכות. זה נכון שהקדוש ברוך הוא לפעמים בוחר באנשים
לעשות משהו גדול ונותן להם כוחות. אבל יש גם עשה מהפכה גדולה בעם ישראל, בהשקפות שהוא נתן לנו לפרש את ההשקפות של היהדות. אז הוא נתן לנו את הרב הירש, גם פה הרב עובדיה קיבל כוחות. אבל מצד שני, אנחנו צריכים לדעת שכל אדם יכול לעשות הרבה דברים גדולים. המהפכה של אמריקה, הרב קוטלר, אנחנו מכירים את המהפכה, אבל לא זוכרים שמיסטר מנדלביץ' אפילו לא הרשה לכל הרב, מיסטר מנדלביץ' הוא קרא לעצמו. הוא עשה את התחלת המהפכה. גם פה אני אומר, מוישה פרוש, הוא לא היה כל אדם גאון לעולם, אבל אני אומר שמצד אחד צריך לראות את הקדוש ברוך הוא שנותן מתנה לאנשים גדולים שיעשו משהו, אבל צריכים לראות את האדם הקטן גם כן. האדם הקטן שהתחיל, מוישה פרוש שעשה את החדר, בני ציון, אז אתם רואים שלפעמים בן אדם קטן עושה את המהפכות הגדולות גם כן. אפילו לא מיידית, אלא הקדוש ברוך הוא שולח לו אחר כך איזה אדם גדול שדרכו יעשה את המהפכה. אבל גם לאדם הקטן יש תפקיד גדול מאוד. אז במקביל, לכן אני חושב שההשלמה הזאת כניסה למה שדיברנו כל הזמן. מצד אחד אני מדגיש שהעובדיה היה איבא עם כוחות גדולים, לא להתפלא אם אנחנו לא יכולים לעשות משהו עשה. אבל מצד שני צריך לראות שכל אדם יכול לעשות מהפכה. אלה שהתחילו את עובדיה, כמו מוישה פרוש, הם לא היו אנשים בבעלי כוחות מיוחדים, אבל ביחד, אם אתה עושה מה שאתה צריך לעשות, אז הקדוש ברוך הוא כבר מזמן לך את האפשרות לתרום. אם אתה צריך אנשים גדולים, אז הוא ישלח לך אנשים גדולים. אתה תעשה שלך, והקדוש ברוך הוא ישלים את זה.